שלום כולם, הגעתם לערוץ סטון דה PC גיימר. היום אני רציתי לדבר איתכם ולהראות לכם את המולטיפלייר של בלק אופס 2. המולטיפלייר של בלק אופס 2 הוא טוב כתמיד. אם שיחקתם בבלק אופס 1, אז מבחינת גיימפליי זה די צפוי. המולטיפלייר מאוד תחרותי וגם עם הרבה מאוד נשקים. למשל, אקדחים, רימונים, סכינים ועוד. אז יאללה, בואו נכנס למולטיפלייר של בלק אופס 2. כשאתם תתקינו את המשחק, אז שתגיעו לגיימפליי, זה בדיוק מה שיקרה. הנה, עכשיו יופיע לכם כאן המקום, ואחרי זה יוסיפו לכם אנשים. אז זה המולטיפלייר של בלק אופס 2. התחדש גם המפה נוקטאון. לעתידני, לשנת 2025. הרובים מאוד השתכללו, כמו שאתם רואים, מבחר ענק של רובים. הנה כאן אני עכשיו אזרוק רימון על מקש G. הנה אתם רואים כאן, זה לא בדיוק רימון, זה יותר פצצה, לרוב זה רימון, אבל לפעמים אם אתה משיג, למשל אני השגתי הרבה מאוד דברים, אז אתם מקבלים פצצה במקום רימון. כמו שאמרתי שהוא מאוד תחרותי, יש הרבה מאוד אנשים שמשחקים בו, ומאוד קשה לרצוח אחד את השני. יש מקומות שגם יש בהם שישה אנשים, אז בהם בדרך כלל הכי טובים משחקים בהם. אני כאפשר להגיד מתחיל, התחלתי את זה בדיוק היום. השתנו המפות ונהיו הרבה יותר גדולות. אפשר גם להפוך לבלתי נראה כמו שראיתם את ההוא קודם. הנה הרגתי עכשיו בן אדם. אני יכול גם לזרוק רימון עשן ואז קצת עושה להם סחרחורת, כמו שאתם רואים, אני קיבלתי רימון עשן. הנה רק כי למשל עכשיו עוד אחד. אני אוהב לעלות למקומות למעלה ולרוב להרוג אנשים. זה קצת יותר קל מהסתובב ברחובות, אבל אני אעשה קצת יותר הקשר במשחק. אתם רואים מה. עכשיו נראה לכם עוד מפה. והפעם בספינה אולטרה מגניבה. זה המקום כמעט הכי אהוב עליי. אבל באמת. Thank you.
care package inbound. זה מפת דמולישן. כמו ששמעתם. זאת מפה מאוד מאוד טובה במוטיבלר של בלק אופס 2. השינוי הגדול כאן בארוטיפלר של בלק אופס 2, שעכשיו המפות הרבה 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 יותר גדולות. הרעש הזה כנראה משחיל איזה פצצה שלא נתקלתי בה בעבר. הנה, זה, כן, זה משחיל פצצות של זה. יופי, התפוצץ. אני מגיע למקום האויב. אז מקווה שנהניתם ולהתראות.